smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal wave of tears. Light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, and life is beautiful that way. אבל הם קיבלו הקדמה והנחיות, וכפי שאתה יכול לראות, גם אתה יודע, עובדים מאוד מאוד יפה עם הגמלאים, ולעניות דעתי הגמלאים מאוד מרוצים, וגם הילדים עצמם. אני מאוד נהנית, כיף לי ללמד הן את החונכים והן את החניכים. זה כיף מאוד לשמוע גם שבאים ואומרים לך מילה טובה פה, מילה טובה שם, שנהנים, שלומדים, ואני רואה שגם אחר כך גמלאים מיישמים את זה בחוץ, שהם שולחים לי מיילים ושואלים מה נשמע ונשארים בקשר, ואני יודעת שיש גמלאים שעד היום נמצאים בקשר עם החניכים גם עם קורסים קודמים, וזה באמת כיף גדול לראות שהקורס יצא. עם התלמידה השנייה. מצוין, אני התקדמתי יפה מאוד, כשהגעתי כאן, אז באמת לא ידעתי להשתמש באינטרנט, עכשיו אני יודעת להשתמש. תודות לכי. זה קל, כי הן אחיות והן שתיהן טובות והן מקשיבות ועושות את מה שאני אומרת להן, ואתם רואים פה ופה. זרה, אני עובדת על פאולי פוינט, ואורי, אנחנו עושים את זה בחיים שלה. אני מאוד מרגישה טוב, וכן כשמה ילדכם, ומאוד עזרה לי, אני ממש מתקדמת יפה איתך, מסבירה יפה, ומאוד נחמדה. עבודה עצמית. הנה, יצרנו את הטקסט. אה, הנה. עכשיו, 27. הראשון. קשה לי לזכור דברים, מה שהילדים יכולים לדעת ולזכור. אבל אני משתדל. האם אתה חושב שכל אחד יכול לעבור מחשבים? אם אני כן, אז אני מאמין שכל אחד. קצת אינטליגנציה, אבל כל אחד. מה אתה חושב שהגדרה של לב? כדי לדעת? אני צריך לדעת קצת שפה, אנגלית, בשביל לדעת המון דברים יש פה באנגלית, וזיכרון, זיכרון של כמו שהיום. סליחה, זיכרון של ילדות. זיכרון של דברים מסוימים שצריך לזכור אותם, וזה מסכים. יותר קל לך. נגיד את המוגר, אנשים לתת להם את המחשב הראשון, פתאום בא המחשב וזה... הוא מגיע להם, זה קצת יותר קשה, אבל אני חושב שהם גם יכולים להם.
חושב שמי שמבין קצת ביישומים ובלימוד יכול ללמד, ונדרש בחונך סבלנות, הרבה סבלנות, לדעתי קצת ידע כמובן, וזה לא צריך הרבה יותר. השיעור מתחיל. Forevermore, I will always be as close as you.